אוקיי, זה חלק קטן מתוך הלייב שהיה לפני כמה ימים, שבו אני דירגתי את טופ ה-24 יוטיוברים. בעצם לקחתי 24 יוטיוברים שבצעתי, דירגתי אותם לפי טופ 24 יוטיוברים שצופים בזה כי אולי הם יצפו כי תייגתי אותם. הכל בהומור וקצת ברצינות, וזה הדירוג שלי. אני די בטוח שלאנשים אחרים יש דירוג משלהם, ובבקשה תעשו לי שאוט אאוט אם אתם אהבתם את הדירוג שלכם ואתם אוהבים אותי. והיחידים למה אין צ'אט? אני לא מבין, למה אין צ'אט? ככה, נו, תפסיק. בסדר, נו, גם ממילא לייב חצי שעה, מה אני... אוקיי, אז נתחיל מהאחד והיחיד. האיש המצחיק ביותר בכל ההיסטוריה. הוא קצת יותר, אבל נסלח לו אם זה יקבלו. אנחנו מתחילים דשון שואו. היינו אמורים אבל להתחיל עם אינדר. אני יודע, אני תכננתי שזה יהיה קטע. נשים אותו פה בהתחלה, אני אבוא לאינדה, הופ, לא אינדה. אוקיי, המטרה של דשון שואו היא לעקוף את אינדה. אז אנחנו נשים אותו יותר גבוה מאינדה. אולי. לא נשים אותו מקום ראשון, כי לדעתי יכול להיות שיהיה יותר טובים, נכון. אבל דשון שואו אחד הטובים. אני אומר מקום שלישי. 3. כן. מקום שלישי סבבה. כן. כאילו גם סוטה, אם הוא לא היה כזה סוטה, הייתי שם אותו במקום שני, אבל בסדר. בגלל שהוא סוטה יותר כאילו טוב. לא, בגלל שהוא סוטה זה יותר טוב. לא, אבל הסכמנו... אוקיי, עכשיו אינדגים. נשים אותו, אני חושב מקום עשירי. עשירי, וואי, מה זה? לא מפרגן לאינדגים. לא מפרגן לאינדגים. לא יודע, הכי גבוה שאפשר לשים אותו זה 6. 6. בוא, לא סתם מגיע למיליון סאבים. עדיין, אני לא חוץ מזה לא שמים אותו מקום ראשון, זה בטוח. מקום רביעי. לא, 50. כן. יאללה, קישון הרבה יותר טוב מאינדה בפער. לא, אני עדיין לא מביא. לא בפער. לדעתי זה בפער. לא בפער, אני בא בשביתה. אוקיי. רגע. נועם פירוז. אוקיי, לדעתי מקום שלישי. שלישי? לא, רגע. טוב. לא. למה? הוא נחמד והכל, אבל... רגע, זה טוב. נחמד והכל, אבל לא מגיע לו מקום שלישי. אני אומר מקום 10. לא, זה לא. אבל לאחרונה הוא לא כל כך טוב. לא, אני אומר 9. אני מוכן להתפשר איתך על 9. 7. 9. טוב, זה 9. אוקיי, 9. אני עדיין מופתע, לא אומר לך. בסדר. סייקניק, היוטיובר הכי טוב. חי בסרט ממש לא. הוא יוטיובר מאוד טוב של פורטנייט. הוא יודע לעשות תוכן טוב. הבעיה היחידה של סייקניק הוא... כאן אנחנו בערוץ הטלוויזיה, בעיות על סייקניק. אין לו רעיונות לסרטונים. זה הבעיה. כן, אז אין לו רעיונות לסרטונים. לא, כאילו תקשיבו, מצד אחד הוא עושה סרטון מטורף. נגיד סרטון מטורף, מותר לי להרים רק מה שאני מנחש שיהיה בתוך עלות. מצד שני, נגמר לו הרעיון לסרטון המטורף, העונה החדשה מטורפת, הורידו את הפול דמג', זה ממש שיפר את המשחק. לא. תפסיק להתחנף לפורטנייט, די. אני שם אותו ב-12. 12. הוא נחמד. לדעתי, אני אף פעם לא צפיתי בו, אז אני לא יכול... רוי פינג פונג. כן. רוי פינג פונג נחמד כאילו שאין לך מה לראות. כן. הוא לא כזה, כאילו הוא עושה ספורט, אני אוהבת את זה שעושה ספורט, אני אומר, נשים אותו 13. כן, 13, סבבה. אוקיי. וואי, אנחנו רוצים עם הדירוגים, וואו. בן קיסר פרש, נכון? לא שאני יודע, כאילו מה... רגע, בוא נבדוק. למרות על מה... 19, 18. וואו, כרגע הדירוג שלנו לא כזה צמוד. סולטי. טוב, מקום שלישי. לא. 6. הם לא יותר טובים מאינדה, קודם כל, לא יותר טובים מאינדה, ובטח שהם לא יותר טובים ראשון. כן, נכון. והם גם לאחרונה, כאילו, לא יודע, אני מה צריכים לעשות את הנימוס שלהם. נכון, הם היו טובים, אבל ואחרי סולסטארס הם לא כאלה.
גם הסולסטאפ לא היה משהו. נכון. כאילו בסדר, תאילנד פה, תאילנד שם, טסים בחו"ל, אבל כמה אפשר? נכון. יאללה, באמת מקום 6. מקום 6. אפשר להבין. אגב, אני אולי אעשה שורטים על חלק מהיוטיוברים שדיברתי פה, על תתבעו. תודה רבה. אתה יודע מי זה? לא כל כך. ברור שאתה לא יודע מי זה, זה גולדן שואו האגדי. כן, זה כמו דישון שואו, רק אחר. גולדן שואו, אני יכולה לשים במקום 8. קל. מקום 8 קל. הוא טוב, הוא מצחיק, הוא חכם. אני לא יכול להתערב לך בזה, אוקיי? אני יכול. יאללה, מקום 8. אורי ורד. אני לא בטוח אם יוטיובר או טיקטוקר, אבל כן הוספתי אותו כי יש לו ערוץ יוטיוב. מקום 4. כן, הוא טוב. הוא כן קצת סוטה, יותר סוטה משון זה בטוח. אבל זה, כן, 4 זה טוב. הוא יותר טוב, קצת מינדה. קצת. לא, הקטע שלו זה שהוא לא, הוא מעלה מערכונים. לא סרטונים זה. לא, אז מקום 4 נראה לי סבבה. כן. יאללה, מקום 4. יופי. יאללה, למה אף אחד לא כותב בצ'אט? כי אף אחד לא צופה בלייב. צפו כבר בלייב. יאללה. הססגים כבר לא מעלים סרטונים יותר, כי הוא רק שורטים. רק על זה מגיע להם להיות פחות מרואים פה. רק על זה בוא. כן, אבל אם הם היו מעלים סרטונים, לדעתי תקשיבו, בטופ הגבוה זה ממש סמוץ, תסתכלו. הייתי שם אותה מקום 14. לא, 10. 15. לא, דניאל 10. ראית את השורטים שלהם? ראיתי, אבל הם לא כאלה טובים. השורטים שלהם לדעתי מה? 11. 10. לא 10. אני לא מבטל 10. בסדר. 10. יופי. יאללה, ססגי מקום 11. די. ניקו דווקא טוב. ניקו. מה אתה חושב? שלישי. לא. שלישי או שביעי. חי בסרט. לא יודע. ניקו לא כזה טוב. 11. יאללה, 11. גם יוטיוב של רובלוקס. ברובלוקס אני לא... תראה, לפחות הוא לא נצמד לבריין רוטים. הבא בתור שלנו... אוקיי, שכחתי בלודרו פלוס. בלודרו פלוס מגיע לו מקום שלישי. נכון, הוא טוב. הוא טוב, הוא מעניין, יש לו סרטונים טובים. הוא חינוכי, הוא מלמד אתכם דברים חשובים. אנחנו לומדים ממנו. מקום שלישי. אף אחד בינתיים לא מקום ראשון, בואו נראה מזה. מקום שלישי, לא, מקום ראשון שלנו הכי טוב. הכי טוב בסוף. אוקיי. רוטמנס. 15. קל. רגע, לא דיברנו עליו. רוטמנס היה יוטיובר של מיינקראפט. פעם העלה מלא סרטונים של נייטפול, וזה אני ממש אהבתי, אבל לאחרונה הוא עושה קצת דברים אחרים, התחיל לשחק פורטנייט, בוא נגיד שהעובדים שלו לא אהבו אותו לשחק פורטנייט. אז יאללה, מקום 15. 15, לא 14. וואו, זה לא צמוד של נוסי. תמיד גם אני לא כל כך אהבתי שהוא הפסיק לעלות נייטפול. אולי זה בגלל שנייטפול נגמר? אני כבר לא עוקב. קדימה. די! בסדר. יכול להיות שזה נייטפול נגמר. דילן דרור. דילן דרור טוב. לא ראיתי אותו, מגיע לו 19. לא, לדעתי 14. הוולוגים שלו טובים, אבל לא מספיק. אני ראיתי את השורט. הוא כמו נוער פירוז. הוא כמו נוער פירוז, רק נוער פירוז יותר טוב. 20. לא, ממש לא. כן? תראה, אני ראיתי את השורטים שלו, והם די טובים, אז לדעתי 16. 19. 16. 19 סופי. 16. 17. יאללה. דילן דרור מקום 17. אנחנו נלחמים על המקום שלהם. דה כהן מקום 24. הוא עושה... תשמעו, יש אנשים שהתחברו לדה כהן, אבל אני לא התחברתי. אנחנו לא מהאנשים האלה בקיצור. לא, אני לא התחברתי לרעיון של להגיד W על כל דבר שני שיש לך בסרטון, לפתות ילדים קטנים כדי לעשות להם סקאם, ואז לקרוא לזה סקאם, זה חינוכי, ובסוף גם לעשות הגרלות מזויפות על רובלוקס. לא אהבתי. גם הוא נצמד לגמרי, הוא אוכל טרנדים, היה ברובלוקס, עכשיו בולסטארס, אני אומר לכם, 100%.
אם מיינקראפט עוד שנה יהיה טרנדי, הוא ישחק מיינקראפט. הוא רוכב, טרנדי הבן אדם. 23. לא, מקום 24. לא, למה? יש מצב. 23. לא, 24. 23. ממש לא טוב. נונסטופיניו. הוא דווקא די מצחיק בסרטונים של אינדגיים, אבל... כן, אבל הוא פרש, הוא הפסיק לעלות. נכון. 16. יאללה, בסדר. לא ראיתי גם סרטונים שלו, אין לי איך לשפוט. 16 נראה לי מקום כן, אבל נגיד- נונסטופיניו הגדול, הקטן, ומה שביניהם. יאללה. המבין יבין. סרביה. אוקיי, סרבי, מקום ראשון. בסרט. הוא כמו סייקניק, אנשים אומרים שהוא הבן של סייקניק, הייתי אומר מקום 19. בסדר. כאילו, הוא קצת פחות טוב מסייקניק. סייקניק באמת נסה לחדש, אבל אין לו מה. אז יאללה, סייקניק מקום 19. לא סייקניק, סרבי. שוגר זזה. אגב, שלא אמרתי סייקניק, הוא לא פחות גרוע מאינדגים בקטע של הזה. תקשיבו, כל סרטון, כל 2 שניות בסרטון. קוצי וייסי, שימו קוצי וייסי. איפה שמים קוצי וייסי? בחנות. של? שפורטנט. לא, זה קצת מעצבן שחופרים לך על זה. כן, נכון. גם סרבי, אותו דבר. יאללה, נשאר לנו כמה אחרונים. שוגר זזה. אוקיי, 4. אין 4. הייתי שם אותם במקום ראשון, אבל כאילו 7. לא. 7 סבבה. הם מצחיקים, הם טובים, הם מעולים. 7. לדעתי הם יותר טובים לא. כן, הוא לא יודע. לא. תראה, הם לא טובים יותר, אבל זה המקום היחיד. שוגר זזה מקום 7. לא, כי אין לנו כבר מה, אנחנו לא יכולים להזיז את היוטיוברים. ברגע ששמנו אותם. זה בסדר. כן, זה כדאי. בואו תקשיבו, תראו את זה שמו את זה. ופתאום ברמות הנמוכות, בכהן לבד, בדיל בדיל. אוקיי. מאפין דווקא טוב. מאפין סבבה אם אין לך מה לראות. 14. לא. מאפין סבבה אם אין לך מה לראות, הוא גם יוצר תוכן של ברול סטארס. מה יש ליצור תוכן בברול סטארס? יאללה, תשחק, טיפה תשיג גביעים, זהו. אין לו ליצור תוכן בברול סטארס. 14, 20. אני אתן לו 20 כי רק אומר שהוא מצליח איכשהו להפיק מהשעמום של היצירת תוכן של ברול סטארס, זה באמת משהו מעניין. הוא יודע ליצור תוכן. אני במקומך הייתי שם אותו ב-14, כי אני לוקח אחר כבורת, כי הוא שולח שם בכל פסים. הוא לא, אתה אף פעם לא יכול לזכות. מאסטר אוהד. כמו דקוין, רק יותר גרוע. איזה סבבה. אין לי כבר על מה לדבר. אוקיי. קווין רובין. וואי. הוא לא כזה גרוע, לדעתי. וואי, תשמעו, המדרכות שלו מטורפות. 14, לדעתי, 14. 14? כן, 14. רגע, זה איפה צפתי אותה. 14 סבבה. אוקיי, יש לנו פה 3 מקומות, ואני חושב שאנחנו נצטרך להזיז מישהו למקום הראשון. כן, כי אף אחד לא יותר טוב. כן, אנחנו נצטרך לערוך שינויים. לדעתי שון הכי טוב בינתיים. אוקיי. מקריטה, לא ערוץ, לא בן אדם אלא ערוץ. תקשיבו, יש איזה 5 מקריטות שמסתובבים חופשי, וכולם בסדר עם זה. מה? העולם משתגע. 21. הייתם מוצא אותו. לא, העולם משתגע, מה זה? מר שיבולת, הייתי שם אותו ב-22. רק כי זה לא היה. לא, הוא סבבה. נכון לגמרי. נופליק, גם יוטיוברית של זה. לא מקום ראשון. לא מקום ראשון. הייתי שם אותה מקום 10. שון זה, נעלה אותך. כל אחד נעלה אחד למעלה. לא. הנה. אוקיי. אז זה הטופ 24 שלנו. ממקום 24 עד מקום ראשון. אוקיי, 24. מאסטר וואד, דקוין, מר שיבולת, מקריטה, מאפין, סרבי, בן קיסר, דילן דרור, נונסטופיניו, רוטמנס, קווין רובין. מי זה? רוי פינג פונג. מי זה?
מי זה? רועי פינג פונג. סייקניק, ניקו, סנורפלק, מי זה? נועם פירוד, נכון. נועם פירוד. הססגים. הססגים, גולדן שואו, סולטיז, In the game. עידן אין דה גיים, שוגר זזה. שוגר זאדה, ועל הפודיום. אורי ורן. לא, אורי ורד, במקום השלישי. בלו דרופ, במקום שני, למה אני נשמע כמו רוסי? בלו דרופ, מקום שני. במקום ראשון. היחיד. והיחיד. היחיד, אוי ואבוי, היחיד. מה זה? היחיד והיחיד. המוח חיים לך. המוח שלנו, תכף שתגיע. אולי שלא. שון. וזה היה דירוג חברים, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שהסכמתם איתי, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.